בעזרת השם יתברך, מסכת פסחים, דף פא', אנחנו נתחיל בדף פ' עמוד ב', למטה במילים וטומאת תהום דזיבה לא מרצה. הגמרא מתחילה בשאלה שקשורה בעצם לסוגיה שהייתה פה בדף הקודם. הסוגיה התחילה מהמשנה. המשנה למעלה פה בעמוד הזה אמרה שעציץ מרצה על טומאת התהום. טומאת התהום, הכוונה טומאת ספק. אדם היה טמא בטומאת ספק, לא בטוח שהוא טמא, ספק טומאה, והוא הביא קורבן פסח, הקריבו, שחטו, זרקו עליו את הקורבן פסח, ועכשיו זה נודע אחר כך. אז המשנה אמרה, הציץ מרצה על זה, הציץ מחפר, הוא יצא ידי חובת הקורבן. הוא לא יוכל לאכול כמובן מהבשר של הקורבן, אבל ידי חובת קורבן פסח הוא יצא, הוא לא צריך לעשות פסח שני. אחרי זה בא רמי בר חמה ושאל שאלה, האם גם על הכהן שעושה את הקורבנות גם לא יש את ההיתר הזה שהציץ מרצה אם הוא נטמא טומאת התהום, או שההיתר הזה זה רק לבעל הקורבן ולא לכהן? רבא ניסה להביא ראיה מברייתא, שרבי חייא אמר שטומאת התהום זה רק בטומאת מת. אז הגמרא שאלה, רבא בעצם בא ואמר, אז טומאת מת ולא במה? הוא ניסה לטעון שזה בא להוציא שזה לא בטומאת שרץ. ומזה הוא רצה להוכיח בצורה שהגמרא הסבירה שזה הולך גם על הכהן. בא רב יוסף ודחה אותו ואמר לא, לעולם בבעלים, מדובר פה לא על הכהן, מדובר על הבעלים, מדובר בעושה פסח, ולמהות את טומאת התהום דזיבה, מדובר להוציא טומאת זיבה. טומאת זיבה, גם אם היא בספק, אי אפשר לשחוט ולזרוק עליו את הקורבן פסח, ולכן גם אם עשו את זה, הוא לא נקרא שהוא עשה את הקורבן. טומאת תהום של מת, שמה נאמר היתר שבדיעבד זה קשר. עכשיו הגמרא מתחילה ושואלת, לטומאת תהום דזיבה לא מרצה? אז מה אתה אומר לי? שמי שהיה טמא טומאת תהום, טומאת תהום זה כמו מילה נרדפת לטומאת ספק, היה טמא טומאת ספק בזיבה, לא מרצה עליו אם הקריבו עליו כבר את הקורבן, כמובן שלכתחילה לא, אבל אם כבר עשו עליו את הקורבן, לא מרצה, הוא לא יוצא ידי חובה. ואתה, אני אראה לך מברייתא, רבי יוסי אומר, שומרת יום כנגד יום, שומרת יום כנגד יום, הכוונה לאישה בימי זיבה. מה זאת אומרת? מדין תורה, אישה נידה, הדין שלה הוא כזה. כשהיא רואה דם, היא טמאה שבעה ימים, לא שבעה נקיים, אלא שבעה ימים מיום ראיית הדם, סופרים שבעה ימים, היא טובלת במוצאי יום השביעי, אם הפסיק הדם, והיא טהורה. אם היא רואה בימים שאחרי השבעה ימים, 11 יום הבאים עד יום ה-18, שבע ימי נידה, ואחרי זה 11 ימים נוספים, אם היא רואה בהם דם, הדין הוא כזה. אם היא רואה דם יום אחד, נגמר ביום השמיני, התשיעי, ה-12, עד היום ה-18, עד היום ה-17. אם היא רואה אדם יום אחד, היא נקראת שומרת יום כנגד יום. היא טמאה כנגדו יום אחד נקי. זאת אומרת, היא הייתה טמאה ביום השמיני, אז היא צריכה לשמור את היום התשיעי בטהרה לראות שאין בו דם. אם עבר היום ולא היה דם, נטהרה. אם ראתה אדם עוד פעם, גם בתשיעי, אז היא צריכה לשמור שוב פעם יום כנגד יום, יום אחד בטהרה שיהיה נקי, שלא יהיה דם. אם עבר ולא ראתה, הכל בסדר, נטהרה, אבל אם ראתה גם ביום השלישי, זאת אומרת בשמיני, תשיעי ועשירי, אז היא נהייתה זבה גדולה, שהיא צריכה שבעה נקיים, כמו שאנחנו מכירים היום מהלכות נידה. אז אומר רבי יוסי, שומרת יום כנגד יום, אישה שראתה יום אחד בימי הזיבה, ועכשיו היא צריכה לשמור כנגדו יום אחד נקי מדם, ששחטו וזרקו עליה בשני שלה. זאת אומרת, ביום השני, שזה היום שאותו היא שומרת, זה היום הזה היא שומרת בטהרה נקי שאין בו דם, הוא היום השני לראייה, שחטו וזרקו עליה את הפסח, זאת אומרת, שחטו את הקורבן, זרקו את הדם. מה הדין? ואחר כך ראתה. עכשיו, היא תכננה שהיא תהיה טהורה, ובערב היא תאכל קורבן פסח. אבל מה שקרה זה שהיא ראתה דם עוד פעם באותו יום. אינה אוכלת, אז היא טמאה כמובן. היא לא יכולה לאכול מהקורבן פסח, היא צריכה לשמור גם את מחר. עוד פעם, יום נקי. ופתורה מלעשות פסח שני. אבל, אומרת הברייתא, אומר רבי יוסי, היא לא צריכה לעשות פסח שני. מה היא טעמה? למה היא לא צריכה פסח שני? הרי היא בפועל הייתה טמאה. לאו משום דמרצה ציץ? האם לא בגלל שהציץ מרצה? ומה מדובר פה? פה מדובר בטומאת ספק. למה טומאת ספק? אומר רשי, עדיין ספק הוא היום השני שלה, היום הזה שהיא שומרת אותו נקי, הוא ספק. שמה תראה יום זה, אם היא תראה דם היום, הוא יצטרף עם אתמול להיות שני ימים טמאים רצופים, ואז אם היא תראה גם מחר, יהיה לה שלושה ימים, והיא תהיה זבה גדולה, שצריכה שבעה ימים נקיים. רק אם היא לא תראה, היא תתהר לערב, ועולה על דעתנו שכיוון שבשעת השחיטה והזריקה היא הייתה בספק, הרי אז היא עוד לא ראתה. אם הייתה גומרת היום בטהרה, היא הייתה נקייה, הייתה טהורה. אבל היה ספק שמה היא תראה.
מכיוון שזה ספק, מרצה עציץ מטומאת התהום דזיווה. זה נקרא טומאת התהום. טומאת התהום זה טומאת ספק. היא הייתה טמאה מספק. אולי תראה, אולי לא תראה. ואומרים לה, לא צריכה לעשות פסח שני. למה? כי עציץ ריצה עליה, חיפר עליה, והיא הייתה כאילו טהורה. והחידוש הגדול, אף על גב דעיגלה המילתא למפרע שנטמאה ודאי. הרי לבסוף כשהיא ראתה דם, מתברר שהיא הייתה טמאה. זאת אומרת, הדין הוא כזה, שאם היא ראתה דם ביום השמיני נאמר, אלה שבעה ימים של נידה, ואז ביום השמיני היא רואה דם, אז ביום התשיעי היא ספק, אבל אם היא רואה בתשיעי, זה מצרף את השמיני והתשיעי להיות טומאה אחת ארוכה. אז התברר למפרע שטמאה ודאי בטומאת התהום, בכל זאת, עציץ מרצה לה. אז מכאן ראיה שעציץ מרצה על טומאת תהום של זיווה. אמרי אומרים לו, משום דקסבה רבי יוסי, מכאן ולאבא היא מתאמה. ושרבי יוסי אומר לה שהיא פטורה מפסח שני, זה בגלל שרבי יוסי סובר שזווה שרואה אדם ביום הראשון של הזיווה שלה, שזה היום השמיני לימי הנידה, אז כשהיא רואה אדם באותו יום, היא טמאה את אותו יום. ולמחרת היא צריכה לשמור יום נקי. עכשיו, אם היא רואה ביום שלמחרת דם, מתישהו במשך היום, היא כבר נטהרה מהטומאה של אתמול. למה? מקצת היום ככולו. ובבוקר כשהיא טבלה, וזה הדין שהיא יכולה לטבול על הבוקר מדין תורה, היא כבר נעשתה טהורה. אחר כך כשהיא רואה דם במשך היום, נכון שזה מצטרף לה, שאם היא תראה גם למחרת היא תהיה זווה גדולה, אבל זה לא מצטרף למפרע. מכאן ולהבא זה מטמא אותה. בעצם בשעות הבוקר, נאמר לצורך הדוגמה, היא ראתה ביום השמיני, זה יצא יום ראשון בשבוע. אז יום ראשון בשבוע היא טמאה, למחרת יום שני, זה יום שהיא צריכה לשמור אותו. עכשיו, היא ראתה ביום שני באחד בצהריים. אנחנו אומרים לפי רבי יוסי, רק מאחד בצהריים והלאה היא טמאה ממש. מהבוקר היא לא הייתה טמאה. היא הייתה שומרת יום כנגד יום. היא הייתה צריכה לשמור את היום, אבל היא לא הייתה טמאה בפועל. היא יוצא מזה שבזמן ששחטו וזרקו עליה את הקורבן, היא בכלל לא הייתה טמאה. גם כשמתברר אחר כך שהיא ראתה, זה לא הופך אותה לטמאה למפרע. ולכן, הקורבן שלה היה בסדר גמור, לא הייתה פה בכלל טומאה. אומר רשי, כמובן שחכמים חולקים עליו, ואומרים שכשהיא רואה מתגלה למפרע שהיא הייתה זווה מאתמול ועד עכשיו ברצף, וזה טומאה אחת היא. ובשעת שחיטה ספק הוואי, וחייבת פסח שני, אבל החכמים באמת יגידו לה, את צריכה לעשות פסח שני, כי היית טמאה. בהמשך אומרה שהגמרא תשאל על רבי יוסי, אם כל יום ויום הוא טומאה בפני עצמה, אז איך הם מצטרפים לעשות אותה זווה גדולה? אז הגמרא תשאל עוד מעט. אומרת הגמרא והתניא, רבי יוסי אומר, זב בעל שתי ראיות, ששחטו וזרקו עליו בשביעי שלו. יש פה זב שראה שתי ראיות. אומר רשי, למה דווקא שתי ראיות? כי אם הוא היה בעל שלוש ראיות, הוא לא יכול לאכול בערב את קורבן פסח. הרי מה הנקודה? שביום השביעי שלו, זרקו עליו ושחטו את הקורבן פסח, שחטו וזרקו, במטרה שעד הערב הוא כבר יגמור את היום השביעי לטומאה, והוא יהיה טהור, יוכל לאכול קורבן פסח בליל הסדר עם כולם. אז זה דווקא למי שראה שתי ראיות. מי שראה שלוש ראיות, הדין בזב הוא כזה. ראייה ראשונה הוא תמל ליום אחד כמו בעל קרי. שתי ראיות הוא תמל לשבעה ימים. שלוש ראיות הוא צריך גם להביא קורבן ביום השמיני. עכשיו, אם הוא ראה שלוש ראיות, הוא צריך להביא קורבן למחרת, אז ממילא הוא לא יוכל לאכול קורבנות בלילה, כי הוא אסור בקודשים עד שיביא את הקורבנות. ואם תגיד לי שזה היום השמיני שלו כבר ערב פסח, אז אין שאלה, הוא כבר לא תמה טומאת זיווה, הוא רק צריך להביא קורבנות, אבל מצד הזיווה הוא כבר לא תמה. אז כשאנחנו אומרים ש... יש פה עניין עם זב, זה דווקא ביום השביעי של מי שראה שתי ראיות ושחטו וזרקו עליו בשביעי שלו. ואחר כך ראה, בהמשך היום הוא ראה עוד זיווה. עכשיו, זיווה בזב זה כמו שלמדנו מקודם על שומרת יום כנגד יום, זה אותו נקודה פחות או יותר, רק שבזב זה לא חייב להיות בשלושה ימים, זה יכול להיות ביום אחד ראייה שתיים ושלוש ראיות, או בשלושה ימים, עקר ברצף של ימים. וכן שומרת יום כנגד יום שדיברנו עליה מקודם. ששחטו וזרקו עליה בשני שלה ביום שהיא שומרת אותו נקי ואחר כך ראתה הרי אלו מתמין משכב ומושב למפרע מכיוון שעכשיו הם ראו בין אם זה הזב בין אם זה הזבה הדין שלהם שלמפרע מתברר שהם היו זבים מאתמול ועד עכשיו ברצף ולכן הם מתמין משכב ומושב למפרע הדין הוא שזב או זבה שישבו על מושב שזה דבר שראוי לישיבה או שכבו על משכב דבר שראוי לשכיבה הם מתמים אותו לעשות אותו אב הטומאה ממש לעומת שאר הטמאים, שאם הם יושבים או נוגעים בכל דבר, הם מטמאים אותו, אבל יורד דרגה, הוא נעשה ראשון לטומאה, הוא כבר לא מטמא אדם, לא מטמא כלים. העזב והעזבה עושים את המשכב והמושב להיות אב הטומאה לטמא אדם וכלים, ועוד חידוש, שאפילו הוא ישב על עשר מזרונים, והוא ישב רק על העליון, הוא לא נגע בכלל בתחתונים, גם המזרונים התחתונים נעשים אב הטומאה. אבל מכאן מה רואים? שאם הוא אומר לי משכב ומושב למפרע, בפירוש רבי יוסי סובר שהטומאה הזאת שהוא רואה עכשיו היא משפיעה למפרע, מתברר למפרע שהוא היה טמא מאתמול ועד עכשיו.
ופטורים מלעשות פסח שני, אומר רבי יוסי, ובכל זאת אני פוטר אותם, בן את עזב, בן את עזבה, מלעשות פסח שני. זאת אומרת שלמרות שהוא מחזיק אותם כטמאים בוודאי למפרע, הוא אומר הם פטורים מפסח שני. ולמה? כי בזמן הקרבת הקורבן זה היה טומאת התאום, אז לא ידענו עדיין אם הוא יטמא או לא, אם היא תטמא או לא, וזה היה טומאת התאום, ספק טומאה, ולכן טומאת התאום, הציץ מרצה, הציץ מכפר והקורבן הזה כשר. אז הנה לנו מכאן שטומאת התאום של זיווה, כן, הציץ מכפר. אמרי, אומרת הגמרא, אומרים, מתרצים, מהי למפרע מדרבנן. אל תתייחס לזה, למה? כי מה שפה כתוב מטמאים למפרע זה מדי רבנן. רבי יוסי לא מתכוון שמהתורה הם טמאים למפרע. רבי יוסי סובר שמהתורה הטומאה מתחילה מעכשיו והלאה. יוצא שבזמן, בשעות המוקדמות יותר, כששחטו את הקורבן פסח והזב הזה עדיין היה רק ספק טמא, או הזבה הייתה רק אולי תטמאה, היא לא הייתה טמאה בפועל, היא באמת לא הייתה טמאה. זה לא שעכשיו כשהיא רואה דם מתברר למפרע שהיא טמאה מאתמול ועד עכשיו. לא, היא טמאה מעכשיו והלאה. רבנן גזרו לטמא משכב ומושב למפרע. היות שזה רק דרבנן, זה לא משפיע על הקורבן פסח, שבדיעבד שכבר נעשה, כשר. ואף רבי הושעיה סבר מטמא למפרע מדרבנן. גם רבי הושעיה סבר, כשהדין הזה שעזב ועזבה מטמאים למפרע, זה רק מדרבנן. זה תניא. שנינו בברייתא, רבי הושעיה אומר, אבל זב שרב השביעי שלו סותר את שלפניו. אומר רש"י, אני לא יודע מה זה האבל הזה, כאילו היה פה משהו לפני הברייתא, כשהוא אומר אבל, משמע שלפני זה דיברו על איזה נושא, ואז רבי יושעיה אומר אבל, אומר רש"י, אנחנו לא יודעים על מה דיברו, אבל בוא נבין מה עכשיו. זב שראה בשביעי שלו זיווה, סותר את שלפניו, את כל השבעה הימים הוא סופה, הוא סותר ומתחיל מחדש. ואמר לו רבי יוחנן, לא יסתור אלא יומו. למה אתה אומר לו שהוא סותר את כל השבעה הימים? תאמר שהוא סותר רק יום אחד. והגמרא לא מבינה את רבי יוחנן, מה זאת אומרת לסתור את אותו יום? משמע שהוא רוצה להגיד, רק הוא ראה עכשיו בשביעי, אז רק את היום הזה הוא צריך להשלים. מה זאת אומרת? ממה נפשך? אני לא מבין אותך, תסביר לי מה הנפשך אומרת, מה אתה אומר? איקה סבר למפרע ומטמא. אם רבי יוחנן סובר שכשזב רואה ביום השביעי, הוא סותר למפרע את כל השבעה ימים, אז אפילו כולו נסתור, אז הוא סותר את כל השבעה ימים. מה זה אינו סותר אל היומו? הוא צריך להתחיל שבעה ימים מחדש, וכל השבעה ימים שהיו לו, כולם נסתרו. הדין הוא שזב לא יכול לספור את הימים לא ברצף. צריך להיות ברצף, כמו זבה, שבעה נקיים ברצף. רש"י מביא לנו את הדין, כולו נמי נסתור, דכתיב בתורה, וספר לו שבעת ימים לטהרתו, דרשו חז"ל טהרה אחת לכולן שלא תהיה טומאה מפסקת ביניהן. אז אם אתה טוען שביום השביעי הוא עדיין בתוך השבעה ימים שלו, והוא ראה עכשיו זיווה, הוא סותר את כל השבעה ימים. ובמסכת נידה מובא שאם מנה לסירוגין כמו כאן, יסתור יומו וישלימנו למחר, נמצאת הפסקה ביניהם. זאת אומרת, אם תגיד לו כמו שאתה טוען, טוב, ראית בשביעי, תשלים רק יום אחד, יוצא שהיה שישה ימים, יום אחד טמא, ואז היום השביעי יום אחרי, זה לא טוב, צריך להיות טהרה אחת לכולם. אז אם ככה, אין מציאות כזאת. איקה סבר מכאן ולהבא הוא מטמא? מה תגיד לי, כנראה רבי יוחנן סובר שרק מכאן ולהבא הוא מטמא. מה הוא אומר? מקצת היום ככולו. ברגע שעלה השחר, עלה הבוקר של היום השביעי, עזב נטהר כבר שבעה ימים, היום השביעי יכול להיות מקצת היום ככולו. זאת אומרת, אחרי הנצח המה, כמה דקות, הוא טבל, הוא טהור לגמרי. אם הוא רואה עכשיו זיווה, זה משהו חדש. אז יומו נמי לא נסתור. אם ככה, למה אתה אומר לו סותר את יומו? הוא לא סותר כלום, הוא מתחיל זיווה חדשה. ראייה אחת, טמא יום אחד, שתי ראיות. צריך להיות שבעה ימים, שלוש ראיות, כולל קורבן, אבל זה לא סותר לו שום דבר אחורה. את השבעה ימים הקודמים הוא סיים כבר. כי אם תגיד שהוא לא סיים, אז אין דבר כזה סותר יום אחד, זה סותר לו את כל השבעה ימים. אז ממה נפשך, אני לא מבין את רבי יוחנן, מה זה אינו סותר אלא יומו? תחליט, או שזה סותר לו את כל השבעה ימים מתחיל מחדש, או שלא סתר כלום כי הוא סיים כבר, והוא טמא כבעל קרי יום אחד, אותו יום ידבול עד הערב והכל בסדר. אלא אם, הוא אומר, מה צריך לתקן את דברי רבי יוחנן ולהגיד, לא יסתור ולא יומו. רבי יוחנן בא לחלוק על רבי הושעיה ולהגיד לו, לא, מה פתאום? מה אתה טוען? שזב שראה בשביעי שלו סותר את שלפניו? אני אומר, לא יסתור ולא יומו. הוא לא סותר אפילו לא את אותו יום. למה? כי הוא כבר סיים. כמו שאמרנו, הסברנו את הצד הזה מקודם. מכיוון שבקצת היום כחולו, כשעלה היום השביעי, הוא סיים את השבעה ימים נקיים שלו. ועכשיו שהוא רואה ראייה זה משהו חדש, זה כמו בעל קרי, טמא ליום אחד, אבל אין פה שום סתירה, הוא לא סותר אפילו לא את יומו. אז עכשיו אחרי שהבנו את דברי רבי יוחנן, הגמרא חוזרת חזרה אל הברייתא שהתחלנו מקודם. שרבי הושעיה אמר, זב שראה בשביעי סותר את כל מה שלפניו, רבי יוחנן אמר לו, מה פתאום, לא סותר בכלל, ואמר לו,
ענה לו רבי יושעיה לרבי יוחנן, רבי יוסי קאי כבתך. רבי יוסי אמר כמוך, אתה צודק, אתה מה שאתה אומר זה רבי יוסי. אני אמרתי סברה אחרת, אבל רבי יוסי אומר כמו שאתה אומר. עכשיו הגמרא רוצה להבין את זה, רגע. והרבי יוסי אומר, מתמיד משכב ומשב למפרע. הרי מקודם הבאנו את הברייתא של רבי יוסי למעלה, קראנו אותה, זב שבעל שתי גריות, שהוא צריך שבעה ימים, ששחטו וזרקו עליו בשביעי שלו ואחר כך ראה, הוא אמר שהוא מתמיד למפרע. מה זה מתמיד למפרע? משמע שהוא סותר את כל הימים, הוא מתמיד למפרע. אז איך רבי יושעיה אומר, רבי יוסי סובר כמוך, רבי יוחנן עכשיו טען שאין דבר כזה למפרע, מכאן ולאבא, אלא לאו שמע מינה מתמל מפרע מדי רבנן, אלא מכאן משמע שרבי יושעיה הבין שמה שרבי יוסי אמר מתמל מפרע הוא התכוון די רבנן, אבל מדאורייתא לא מתמל למפרע, שמע מינה, אכן שגם רבי יושעיה מודה וסובר שרבי יוסי לא מתמל למפרע מדאורייתא, אלא רק מדי רבנן, וממילא מובן למה באמת אם זרקו, שחטו וזרקו עליו את הקורבן פסח, הקורבן שלו בסדר, והוא יצא ידי חובה, כי מן התורה הוא היה טהור גמור, מה שעכשיו אני מתמא אותו זה מכאן ולאבא, ולא למפרע. שואל את הגמרא ולרבי יוסי, עכשיו אני רוצה להבין משהו בדעת רבי יוסי, השתא דאמר מכאן ולאבא הוא מתמא. עכשיו שהוכחנו ובאמת הגענו למסקנה שלפי רבי יוסי, זב שרואה ביום השביעי שלו, או שומרת יום כנגד יום שרואה ביום השני שלה, שזה היום האחרון לכל אחד מהם לטומאה שלו, בעצם מקצת היום ככולו, בבוקר כבר נגמר להם הטומאה, וכשהם רואים בהמשך היום, זה משהו חדש, מכאן ולאבא. אז למת בלבד למהות המים. נחזור לשאלה שאיתה התחלנו את הסוגיה הזה בדף הקודם, הסברנו את זה. יש שמה, ברייתא שרבי חייא אומר, לא אמרו טומאת התהום, אלא למת בלבד. למהות המים. מה זה בא למעט? איזה טומאה אחרת לא? הרי טומאת התהום של זב וזבה לא שייך. עכשיו ראינו שבזב וזבה אין כזה דבר ספק טומאה. חשבנו שהיום השביעי של הזב או היום השני של השומרת יום כנגד יום זה נקרא טומאת התהום של זיווה. אבל עכשיו שאמרת לי אין דבר כזה, לפי רבי יוסי הם תיאורים לגמרי. אז לא שייך בזב מושג כזה טומאת התהום. אז מה נשאר? רק מת. אז מה יש חוץ מזה? אלא מי? נפשות מינה דבכהן. והותרה לו תומת התאום. אלא מכאן נפשות שמדובר על כהן, והותרה לו תומת התאום. למה? כי ככה רבה הסביר בדף הקודם. מה הוא אמר? נהיה חייבים להגיד שכשהברייתא אמרה אין תומת התאום, אלא באמת בלבד, היא באה להוציא תומת שרץ. ותומת שרץ במה היא שייכת? אם בנזיר, שגם כן הובא בדף הקודם, לא שייך. תומת שרץ לא מעלה ולא מורידה לנזיר. אם תגיד לי על הבעלים של הפסח, מה הבעיה? שוחטין וזורקין על תומת שרץ. הרי הוא תמה, אבל הוא יכול לטבול ולהתאר עד הערב. אז מה זה מונע ממנו מלעשות פסח? אלא מדובר על הכהן. הכהן נטמע בשרץ. תומת תאום. ספק שרץ. ספק נטמע משרץ. ואנחנו אומרים לו, זה לא עוזר לך, הציץ לא מרצה. אבל אם נטמע בתומת התאום של מת, הציץ מרצה. אז מכאן נוכיח שבכהן גם כן הותרה לו תומת התאום, כמו לבעלים. זו תשובה למה שרבי ברכה שאל. אמרי אומרים לעולם בבעלים, לא. הברייתא מדברת על הבעלים. הוא בפסח, היא מדברת על קורבן פסח. אז מה תשאל אותי? איזה עוד טומאה יש? זב ראינו שלו. שרץ, הרי גם ככה מותר לשחוט ולזרוק דם של פסח על תמי שרץ? לא. וכסבר, רבי יוסי, אין שוחטין וזורקין על תמי שרץ. רבי יוסי סובר שלא. ראינו בדף הקודם, הזכרנו את זה, שיש בזה מחלוקת. רבי יוסי סובר, אי אפשר לשחוט קורבן פסח ולזרוק את הדם שלו על הדם שהוא תמי שרץ. למרות שהתומעה שלו יכולה להיגמר עד הערב, אם הוא יטבול עכשיו במשך היום ויהיה לו ערב שמש בערב, זאת אומרת עצם זה שיגיע שצת הכוכבים, הוא יהיה טהור, אבל מכיוון שעכשיו הוא תמי שרץ, אי אפשר לשחוט את קורבן פסח ולזרוק אותו עליו, ולכן לא יועיל לו שום דבר. ואם הוא תומעת התאום, אומרת לנו הברייתא, גם כן לא יועיל לו. ואיץ צריך למהות, והיה צריך למעט טומאת שרץ כזאתי. שואלת הגמרא עוד שאלת הבנה, אלא לרבי יוסי, שהוא אמר לנו מקודם שזבה, או גם זב, אבל זבה, כשהיא רואה יום אחד זיווה אמרנו, היא שומרת יום כנגד יום. היא שומרת כנגדו את היום הבא שלא יהיה בו זיווה. ואם היא רואה גם ביום הבא טיפת דם של זיווה, אז היא שומרת עוד יום כנגד יום. אם היא רואה גם ביום השלישי, היא נהיית זבה גדולה. אבל רבי יוסי מצד שני אמר ש... כשהיא רואה ביום השני או ביום השלישי, זה לא מתמל למפרע, זה מכאן ולאבא. אז זבה גמורה, איך היא משכחת לה? הרי אם אתה לא מצרף את זה למפרע, אז זה ראייה נפרדת וחדשה, אז איך אתה מצרף אותה לזבה גדולה? אומרת הגמרא, בשופעת, אתה צודק?
אם היא תראה ראיות קטנות, אחד ביום אחד, אחד בשני ואחד בשלישי, זה לא יצרף אותה לתאווה גדולה. רק בשופעת היא ראתה שלושה רצופים, ואז לא היה לה אפשרות למנות יום נקי, במצב כזה היא נהיה תאווה גדולה. אבל אם באמת היא ראתה באמצע היום, באחד בצהריים, ראתה טיפה דם, וזהו, לא ראתה כלום עד הערב, עד הבוקר למחרת, היא נתהרה כבר. ואז כשהיא רואה בהמשך היום עוד פעם טיפה דם, זה לא מצרף אותה ליום הבא, ליום הקודם. היא באיתן, הייתי רוצה להגיד לך, כגון שראתה כל שני בין השמשות. לא צריך שופעת שלושה ימים, מספיק לשפוע בבין השמשות. בין היום הראשון לשני, ובין השני לשלישי, ממילא היא לא יכולה להתאר, כי יום נקי צריך שהוא יתחיל בנקיות. ברגע שבין השמשות היא ראתה, היום התחיל עם דם, אז כל היום תמה, ואז כשהיא רואה שני בין השמשות, יש לה שלושה ימים עם דם, בלי אפשרות להתאר ממנו, ולכן היא נהיית זווה גדולה. נוסיף בדרך אגב שיש פה מחלוקת בנקודה נוספת. רש"י לומד מהתירוץ עכשיו של הגמרא, כגון שראתה כל שני בין השמשות, שכשאנחנו אומרים ששומרת יום כנגד יום צריכה לספור, הספירה צריכה להיות אפילו בלילה. לא צריך דווקא בעלות השחר, זה ספירה. תחילת היום, אחרי צאתי כוכבים כמה דקות, זה כבר נקרא ספירה. למה? כי אומר רש"י, אם לא, הגמרא הייתה עונה תירוץ יותר פשוט. כגון שראתה בלילות, היא ראתה בלילה הראשון, ואז כשמגיע הבוקר, בעצם כשנגמר היום, היא ראתה בלילה, עובר יום שלם, למחרת בלילה כשהיא רואה בהמשך הלילה, זה שוב פעם סותר לה. עכשיו אומר רש"י ככה, אם ספירת לילה לא מועילה, אז היה אפשר להגיד שהיא ראתה בשלוש לילות, ואז היא הרי לא מספיקה לעשות יום נקי, כי היום הזה שבו היא ראתה הוא כבר לא נקי, והיום של מחר היא רואה בלילה, ובלילה לא אומרים קצת היום ככולו, אז הנה עוד יום ועוד יום ועוד יום מצטרף. אלא מכאן אומר רש"י שהגמרא לא אמרה ככה, שמע מינה שספירת לילה מצטרפת, ולכן זה לא טוב. אם היא ראתה נאמר ב-10 בלילה, ולמחרת שוב פעם ב-10 בלילה, אז משקיעה הייתה נגיד ב-6, אצל גפם 6:30, עד 10 בלילה היא כבר נתארה, ושוב פעם זה לא מצטרף. מכאן מוכיח רש"י שספירת לילה נחשבת ספירה. תוספות לעומת זאת, מביא שיטה אחרת שחולקת על רש"י, שספירת לילה לא נחשבת ספירה, דווקא כשעולה הבוקר זה ספירה, ואם תגיד לי אז למה הגמרא לא אמרה שראתה בשלוש לילות, אז תוספות באריכות מביא שגם מקצת היום ככולו זה לא רק תחילת היום, זה גם סוף היום, ולכן אם היא ראתה בלילה והיא שמרה בנקיות עד סוף היום למחרת בשקיעה, אז זה גם עלה לה ליום, ממילא כשמתחיל הלילה הבא היא כבר נקייה, לא בגלל ספירת הלילה אלא בגלל ספירת היום, לכן זה לא עולה לה. טוב, נמשיך. אומרת הגמרא, באי רב יוסף, שאל רב יוסף שאלה, כהן המרצה בתמיד, הכוונה לכהן שמקריב את קורבן התמיד, הותרה לו טומאת התהום או לא? האם מותר לו לסמוך על טומאת התהום? האם הציץ מרצה עליו בטומאת התהום או לא? אומר רש"י, הכהן שמחפר ומקריב את התמיד כל השנה, לשיטת מאן דאמר טומאה דחויה היא בציבור. למי שאומר טומאה הותרה בציבור, אומר רש"י, אין שאלה, כן, טומאה הותרה בציבור, אתה עכשיו מקריב קורבן ציבור, אין מה לעשות, תעשה זה. אבל לפי מי שאומר טומאה דחויה היא בציבור, שואל רבי יוסף ככה, האם צריך להדר על כהן טהור משום טומאת התהום? יש פה טומאת התהום לכהן הזה, הוא נטמא ספק טומאת מת, נגיד לו נחזר על כהן טהור או לא? ואליבא דמאן דאמר לקמאן דטומאת התהום מרציצית אפילו לכתחילה, גורם שנודע לו לפני זריקה. כי הרי פה השאלה היא האם זה מועיל לו לכתחילה. אם התשובה היא שאין דבר כזה, כל טומאת התהום שאנחנו אומרים שמרצה זה רק בדיעבד, אז מה השאלה? אלא השאלה היא פה על לכתחילה, האם צריך לחזר על כהן אחר או לא. והגמרא מסבירה, אם תמצא לומר, אם אתה תבוא ותגיד לי, כהן המרצה בקורבנותיהם של הנזיר ועושה פסח, יש פה מי שהכניס את זה לגמרא, יש מי שמחק את זה, זה לא חלק מהגמרא, הותרה לו טומאת התהום. אם נאמר שלכהן שמרצה בקורבנות של נזיר ופסח, מותר לו טומאת התהום, כהן המרצה בתמיד, מאי? מי אמרינן? כי גמיר טומאת התהום בפסח בתמיד לא גמירה, דווקא בפסח אבל לא בקורבן תמיד, או דילמה יליף תמיד מפסח. או, וזאת השאלה שלנו, האם נאמר שקורבן תמיד לומד מקורבן פסח, וכן, גם בקורבן תמיד מועיל ריצוי הציץ על טומאת התהום, כמו שרש"י אמר לנו, בצורה כזאת שאנחנו סוברים כרגע כאמן דאמר, שברגע שהתחילו את העבודה, מותר לגמור אותה אפילו שהוא יודע כבר שהוא טמא. אמר רבא קל וחומר, הוא בא במקום שלא הותרה לו טומאה ידועה, הותרה לו טומאת התהום. אם במקום שלא מועיל טומאה ידועה, כגון נזיר, או עושה פסח, שאם הוא יודע שהוא טמא, אם הנזיר טמא, הוא צריך להתחיל מחדש נזירות. אם העושה פסח טמא, הוא לא יכול להקריב בטומאה.
אז אם במקום שלא הותרה לו טומאה ידועה, מותר לו טומאת התהום והציץ מרצה, מקום שהותרה לו טומאה ידועה, בציבור מותר טומאה, טומאה הותרה בציבור, טומאה דחויה בציבור, בכל אופן, ברגע שיש טומאה בציבור, עושים, מקריבים קורבנות, אינו דין שהותרה לו טומאת התהום, האם זה לא קל וחומר שטומאת התהום תהיה מותרת לו? אומרה שהכוונה היא היתר גמור, אפילו איכא טהורין יהיה מותר לו. אמרי עונים על זה ומתדיינינן קל וחומר מהלכה? האם לומדים קל וחומר מדבר שהוא הלכה למשה מסיני, כגון קבר טומאת התהום, זה הלכה למשה מסיני בנזיר ועושה פסח. ודבר שהוא הלכה למשה מסיני, לא עושים עליו קל וחומר. אם נאמרה הלכה במקום כזה, בואו נעשה קל וחומר למקום אחר. הלכה למשה מסיני זה לא כמו התורה. בתורה אפשר לעשות קל וחומר. הלכה למשה מסיני, לא עושים עליה קל וחומר. ואני אביא לך ראיה והתניא. אמר לו רבי אליעזר, עקיבא עצם כשעורה ההלכה. רביעי דם קל וחומר, ואין דנין קל וחומר מהלכה. מה זה הוויכוח הזה בין רבי אליעזר לרבי עקיבא? אז רש"י מביא לנו, במסכת נזיר דף נ"ו. אמרנו שם, רביעי דם אין הנזיר מגלח על מגעה ועל מסע. נזיר שנגע ברביעי דם, הוא לא צריך לגלח אם הוא נגע בה או נשא אותה, זה לא סותר לו את הנזירות שלו. ואמר רבי עקיבא, קל וחומר, אם עצם כשעורה שלא מטמא אדם באוהל אלא רק בנגיעה, נזיר מגלח על מגעה ועל מסעה, רביעי דם שהיא חמורה יותר, שמטמא אדם באוהל, אדם רגיל נכנס לאוהל ויש שם רביעי דם מטמא אותו, עצם כשעורה לא, אז רביעי דם חמורה יותר. אינו דין שנזיר מגלח על מגעה ועל מסע, אם היא יותר חמורה מעצם כשעורה, כל שכן שנזיר שנגע בה או היה באוהל כזה, צריך לגלח. אמר לו רבי אליעזר לרבי עקיבא, אל תגיד לי קל וחומר, למה? עצם כשעורה שנזיר מגלח על מגעה ומסעה, זה הלכה למשה מסיני. זה לא כתוב בתורה. ורביעי דם אתה בא ללמוד ממנה בקל וחומר, אין דנין קל וחומר מההלכה, אלא מדבר כתוב בתורה. אם היה כתוב בתורה את הדינים האלה, הייתי עושה קל וחומר. אבל מכיוון שהדין הזה, שעצם כשעורה מטמא נזיר, זה בהלכה למשה מסיני, לא לומדים קל וחומר לרביעי דם. אז משם נלמד גם לעניין שלנו, שטומאת התהום זה לא סתם ספק טומאה. אומר רש"י, אם טומאת התהום היה ספק טומאה כמו כל ספק דאורייתא, אז הייתי עושה קל וחומר. אבל טומאת התהום זה לא משום ספק המטמאין עליה, שאז נגיד, טוב, מתברר למפרע שהיית טמא. הרי אפילו בוודאי נטמא, אלא שבשעה שנטמא הייתה טומאת התהום שלא הכיר באדם מהעולם, גם בזה לכמה אנחנו נתאר. מצב שהאדם בוודאי נטמא, רק בטומאה שלא הייתה ידועה, תכף נראה את המקרה בהמשך הדף, גם במצב כזה אנחנו מתארים. אז נשאלת השאלה, מה עושים קל וחומר מההלכה? אומרת הגמרא, אלא אמר רבא, יליף מועדו מועדו מפסח. לומדים גזירה שווה מועדו מועדו מפסח. בפסח יש דבר כזה טומאת התהום והציץ מרצה, גם בקורבן תמיד. כתוב פה לעשות, להקריב אותו במועדו, כתוב בפסח ויעשו בני ישראל את הפסח במועדו, גזירה שווה שגם בתמיד יש דין טומאת התהום. וטומאת התהום גופה איך הכתיבה? שואלת הגמרא, הדין הזה של טומאת התהום, איפה הוא כתוב? אומר רש"י, הרגע למדנו וראינו שזה הלכה למשה מסיני. אז מה הגמרא שואלת איפה זה כתוב? אומר רש"י, הסוגיה שעכשיו אנחנו מביאים, טומאת התהום, איפה היא כתובה? זה סוגיה מוקדמת לסוגיה שלמדנו כבר. בעצם הגמרא נכתבה הרבה הרבה שנים אחרי שהסוגיות נלמדו בבית המדרש. כשלמדו את הסוגיות בבית המדרש, קודם כל הייתה את הסוגיה הזאת שבה למדו איפה המקור של טומאת התהום. אחר כך כשנכתבה הגמרא כבר למדו את הסוגיות כל כך הרבה פעמים שכבר היה להם שאלות ותירוצים שהם כבר באו ללמוד מטומאת התהום של פסח לטומאת התהום של תמיד, ואז הגיעה הסוגיה שעכשיו למדנו שאמרו לא לומדים קל וחומר מההלכה. אנחנו בעצם עכשיו חוזרים אחורה קצת בשנים שבאו ושאלו, רגע, איפה בכלל המקור של טומאת התהום? איפה זה כתוב בתורה? המסקנה תהיה, שאנחנו כבר יודעים אותה, שזה בעצם לא כתוב, אלא זה הלכה למשה מסיני. אמר רבי אלעזר, אמר קרא, וכי ימות מת עליו בפתע פתאום. זה מדובר בנזיר, שאם הוא נטמא באמת, הוא צריך להתחיל מחדש. במחוברת עליו, מחוברת, צריך שיהיה ברור לו, ימות מת עליו, המילה עליו הוא דורש, שהוא יודע בוודאות שהוא טמא, לא טומאה בספק. אומרת הגמרא, טוב, אשכחה נזיר, זה בנזיר, עושה פסח מנהלן, מה תגיד על פסח, איפה כתוב? אמר רבי יוחנן, אמר קרא, בדרך רחוקה לכם. כתוב, דבר אל בני ישראל אמור, איש איש כי יהיה טמא לנפש, או בדרך רחוקה לכם, ועשה פסח להשם, עושה פסח שני. מה זה לכם? בדרך רחוקה לכם, במחוברת לכם, שצריך שיהיה ברור לכם שאתם טמאים, אבל
טומאת ספק לא נחשבת. זאת אומרת, הוא מבין שהמילה לכם הולכת גם על כי יהיה טמא. איש איש כי יהיה טמא לנפש, או בדרך רחוקה, לכם. הלכם הזה חוזר על שני הדברים. גם הטומאה צריכה להיות ברורה לכם. רבי שמעון בן לקיש אמר, כדרך, לא מהמילה לכם, אלא מהדרך עצמה, כי יהיה טמא לנפש, או בדרך. מה דרך בגלוי? אדם בדרך יודע שהוא בדרך, אין אפשרות להתבלבל. או שאני בדרך או שאני לא. אף טומאה נמי בגלוי. גם טומאה זה טומאה גלויה, אבל אם ספק טומאה, לא נקרא. מיתי ומקשה הגמרא, איזהו טומאת התהום, כל שלא הכיר בה אחד בסוף העולם. אבל הכיר בה אחד בסוף העולם, אין זה טומאת התהום. אם אדם אחד בעולם ידע שיש שם את הטומאה, למשל, הגמרא עוד מעט שוב תדון בזה בדיוק מה הכוונה, אבל נגיד לצורך הדוגמה כרגע, אדם עבר מעל מת, היה מת קבור, שאף אחד בעולם לא יודע עליו. אבל יש אחד בעולם שיודע שיש שם מת, זה כבר לא טומאת התהום. טומאת התהום זה שלא הכיר בה אחד בסוף העולם, אף אחד בעולם לא ידע שיש שם מת. ככה הברייתא אומרת. עכשיו בוא נבחן מה שאמרנו מקודם. לרבי אלעזר, הוא למד מהמילה וכי ימות מת עליו, עליו במחוברת עליו, דבר במחוברת עליו, עד הידע הוא. מה אכפת לי מאחד בסוף העולם? הרי הלימוד מהפסוק הוא כזה, עליו, ימות מת עליו, הוא צריך לדעת. אם הוא לא יודע, מה אכפת לי שאחרים יודעים? נגיד שכל העולם יודעים שיש שם מת, אבל הוא הנזיר לא ידע, זה נקרא טומאת התהום. מה אכפת לי שאחרים יודעים או לא יודעים? לרבי יוחנן דאמר לכם, בלשון רבים, בפסוק של פסח כתוב לכם, במחוברת לכם, עד יד הבא טרן, אז צריך שידעו מזה שניים. לכם זה ברבים, שוב פעם, אז זה לא אחד, זה שניים. לרבי שמעון בלקיש דאמר כדרך, עד יד כולי עלמא, צריך שידעו מזה כל העולם, כמו דרך, בגלוי, כולם יודעים שהוא בדרך. פה, אם רק אחד יודע, מה זה עוזר לי? אלא טומאת התהום, הלכת הגמיר אלה, אומרת הגמרא, אלא טומאת התהום זה דבר שנלמד בהלכה למשה מסיני, וקרא אסמכתא בעלמא. והפסוק הוא אסמכתא בעלמא. והיות שזה גמר הגמיר אלה, אז נלמד בהלכה למשה מסיני, למדו ככה, שרק אם אפילו אחד בסוף העולם לא ידע מזה, זה טומאת התהום. ברגע שאחד בעולם ידע מזה, זה כבר לא טומאת התהום. אומרת הגמרא, אמר מר ברבאשי, לא שנו לה שנודע לו לאחר זריקה. מה שאמרנו, שטומאת התהום הציץ מרצה, זה כשנודע לו שהוא נטמע בטומאה הזאת לאחר הזריקה. כבר זרקו את הדם ואז נודע לו. דחי הזדריק דם, שפיר הזדריק. כשזרקו את הדם זה היה ביתר, חשבו שהוא טהור באמת. אבל נודע לו לפני זריקה, והוא בכל זאת הלך וזרק את הדם, לא מרצה, לא מועיל לו, והוא לא יצא ידי חובה אם זה נזיר בנזירות או אם זה פסח בקורבן פסח שלו. מיתי ומקשה הגמרא. המוצא מת, אדם שמוצא מת, מושכב לרוחבו של דרך. כלומר, הוא עבר בדרך הזאת, ועכשיו מתברר, הוא חוזר נגיד, והוא מוצא שהיה שם מת מושכב לרוחב הדרך. כלומר, אין מציאות שעברת בדרך בלי לעבור מעליו. הוא היה מצד לצד של כל השביל, המת הזה היה מונח. בטוח עברת מעליו. לתרומה תמה, אז הוא תמה לאכילת תרומה, כי בדיני תרומה אין כזה מושג טומאת התהום, מכיוון שלא ידעת בזמן שעברת, אז אתה לא תמה. הוא תמה, ולכן הוא לא יכול לאכול תרומה, הוא תמה. לנזיר ועושה פסח, טהור. לעומת זאת, אם השאלה פה זה מצד זה שהוא נזיר, או שהוא עושה פסח והם רוצים לדעת מה עם הקורבנות שהם עשו, הוא טהור. רש"י מוסיף ואומר, דווקא אם המת היה לרוחבו של דרך, אם המת היה לאורך הדרך, אז זה כבר הרבה יותר רחוק, זה אפילו לא טומאת התהום. אולי הוא עבר מעליו, אולי כי אפשר לעבור מהצדדים איפה שהמת לא, הוא מושכב לאורך הדרך, מצב כזה גם לתרומה הוא לא טמא. ספק תרומה ברשות הרבים טהור. אבל אם זה היה לרוחב הדרך, בוודאי עבר מעליו, פה לתרומה הוא טמא, כי הוא טמא, ובתרומה אין דבר כזה, אבל לנזיר ועושה פסח הוא טהור. וכל טמא וטהור לאבא הוא. מה זה טהור? טהור זה טהור, הוא לא צריך טבילה, לא צריך כלום, הוא טהור לגמרי. זה לאבא, זה מכאן ולאבא הוא עדיין טהור. אז איך אתה אומר לי רק בדיעבד? אלא היא התמרח, היא התמרמת, אם נאמר, ככה נאמר, אמר מר בר רבאשי, לא תמא נודע לו לאחר זריקה, הוא דמרצה, אבל נודע לו לפני זריקה, לא מרצה. אל תגיד לי שרק אם נודע לאחר זריקה זה מרצה, אבל אם ידע את זה לפני וזרק את הדם בכל זאת לא מרצה, אלא אפילו נודע לו לפני זריקה מרצה, גם אם נודע לו לפני הזריקה, עדיין מרצה עליו הציץ. אומרת הגמרא גופה, בוא נבין את גוף הברייתא שהזכרנו עכשיו לגבי טומאת התהום. המוצא מת מושכב לרוחבו של דרך. כמו שאמרנו, הוא עבר שם, ועכשיו מתברר לו שהיה שם מת מושכב לרוחב הדרך. בוודאי הוא העיל מעליו, אומר רש"י, נגע בו, הסיט אותו, הזיז אותו, הוא ודאי נגע, הוא ודאי נטמע. לתרומה טמא. אז מדיני תרומה הוא טמא, הוא לא יכול לאכול תרומה, הוא צריך לטבול, צריך 7 ימים טהרה, כי
בדיני תרומה אין כזה מושג שבגלל שלא ידעת כשעברת אתה טהור. אתה טמא. אבל לנזיר ועושה פסח טהור. אם השאלה שלו זה מצד זה שהוא נזיר והוא הביא קורבנות, או לצאת ידי חובת קורבן פסח, הוא טהור. באמת דברים אמורים שאין לו מקום לעבור. זה מדובר, כמו שאמרנו, שהמת היה מושכב בצורה שכל מי שעבר בוודאי עבר מעליו, בוודאי נטמע ממנו. אבל יש מקום לעבור, אם יש מציאות לעבור בדרך בלי להיטמע ממנו, הוא לא לכל הרוחב, הוא לאורך וכדומה, אף לתרומה טהור, הוא טהור לגמרי אפילו לדיני תרומה. כל ספק טומאה ברשות הרבים, טהור. באמת דברים אמורים שמצרו שלם, וזה מדובר שהוא מצר אותו שלם. אבל משובר ומפורק, טהור. למה? שמא בין הפרקים עבר. גם כן, שמא הוא הצליח לעבור במצב שהוא לא נטמע ממנו. וברגע שיש ספק טומאה ברשות הרבים, ספקו טהור. הוא בקבר, אבל אם הוא מונח בתוך קבר, אפילו משובר ומפורק טמא מפני שהקבר מצרפו. בתורה כתוב בחלל חרב, או במת, או בעצם אדם, או בקבר, חז"ל דרשו שקבר מטמא מצד עצם הקבר. אומר רש"י שכל הקבר מטמא באוהל, אפילו ריקן שבו, ברגע שיש מת בתוך קבר, כל הקבר מטמא, דכתיב או בקבר. אז לכן, ברגע שהוא בקבר, זה לא משנה שהוא משובר או מפורק ויש חלקים ריקים בלי מת. כל הקבר מטמא, ואם הקבר עצמו, החלל של הקבר, הוא לכל רוחב הדרך, שוב פעם, זה נקרא טומאת התהום, שלדיני תרומה זה לא יועיל, אבל לדיני נזיר ועושה פסח, הוא עדיין יהיה טהור. ממשיכה הברייתא ואומרת, במה דברים אמורים? במהלך ברגליו, אבל טעון, אם היה עליו מסע, או רכוב, או שהוא רכב על בהמה, טמא. לפי שמהלך ברגליו, אפשר שלא ייגע ולא ייעל. מי שהולך ברגליים, יכול להיות מצב שהוא לא נגע, הוא עבר בדיוק בין המת הזה, משובר ומפורק, הוא עבר בין האיברים ולא נגע, וגם לא העיל. אבל טעון או רכוב, אי אפשר שלא ייגע ולא ייעל. ברגע שהוא טעון עליו מסע, או שהוא רוכב על בהמה, כשאדם טעון מסע, הוא הולך בכבדות והוא נע מצד לצד, כי זה כבד לו, וכן בהמה, כשהיא הולכת נע מצד לצד, בטוח העיל מעל המת והוא נטבע. במה דברים אמורים שאמרנו עכשיו בטומאת התהום? זה מדובר טומאת תהום, אז אני אומר שנזיר ועושה פסח טהורים. אבל בטומאה ידועה, אם ידוע שיש שם את טמא לכל מצב, גם לנזיר ועושה פסח לא יועיל לו כבר שום דבר. ואיזה היא טומאת התהום? מה זה טומאת התהום? כל שלא הכיר בה אחד בסוף העולם. אם אפילו אחד בעולם לא ידע שיש שם את המת הזה, במצב כזה נזיר ועושה פסח שעברו מעליו, אם אחרי זה הם הלכו ושחטו את הקורבנות שלהם, הלכה למשה מסיני שזורקים את הדם, והציץ מרצה על זה. אבל הכיר באחד בסוף העולם, אין זה טומאת התהום, זה טומאה גמורה, שבכל מצב הוא טמא צריך להיטהר כדין טמא מת. מצאו טמון בתבן, באפר ובצרורות, הרי זה טומאת התהום. אומר רש"י, למה? טומאה מכוסה מכל אדם איזו, שמגל אבנים או אפר או תבן נפל עליו, היה שם בן אדם, נפל עליו גל אבנים, מת שמה, ואף אחד לא ידע, לא יכירו בו בני אדם, מעולם. אז זה נקרא טומאת התהום. אבל במים, באפלה, בנקיקי הסלעים, אין זה טומאת התהום. אומר רש"י, מים, אפלה, בנקיקי הסלעים, אין זו טומאה מכוסה ונעלמה, שהמציץ יכול לראות. למה? מים, דבר שאפשר להסתכל שם, נכון? אתה לא ראית את זה עד עכשיו, אבל מקום שאפשר לראות. לילה, חושך, יבוא היום, יראו את זה. נקיקי סלעים, יכול להיות שמישהו עבר שם. ברגע שזה מקום שמישהו בעולם יכול היה לראות את זה, זה כבר לא טומאת התהום. לא גמיר הלכת אלא בטומאה שהיא בתהום מכוסה מן הכל. אז מתחת לתבן, אפר וצרורות, אף אחד לא ראה. אבל אם זה מקום שאתה עכשיו לא רואה, כי יש חושך, כי יש מים, כי יש מערה סגורה, אבל יכול להיות שאחרים ראו, זה לא טומאת התהום. ולא אמרו טומאת התהום, אלא למת בלבד. זו אותה ברייתא שדנו בה באריכות בדף בעמוד הקודם, רק למת בלבד ולא לטומאות אחרות, לא בשרץ או בזב, כפי שהגמרא דנה בזה בסוגיה הקודמת. אומרת המשנה, נטמא שלם או רובו, קורבן שנטמא שלם או רוב הקורבן, שורפין אותו לפני הבירה מעצי המערכה. אומר רש"י, המקדש כולו קרוי בירה, הגמרא תפרש למה, אז שורפין אותו לפני בית המקדש מעצי המערכה. הגמרא תסביר מה הסיבה. נטמא מיעוטו עם חלק קטן של הפסח נטמא והנותר, או שאכלו את הבשר בליל הסדר ונשאר קצת בשר לבוקר, שורפין אותו בחצרותיהן או על גגותיהן מעצי עצמן. אז פה כל אחד שורף אותו בבית שלו, בגג שלו, בחצר שלו, מעצים פרטיים שלו. הצייקנים, אומר רש"י, עצרנים, צרי עין, כמו קמצנים, שורפין אותו לפני הבירה. גם במצב כזה היו באים לבית המקדש לשרוף אותו בשביל להנות מעצי המערכה. בשביל שלא יצטרכו לבזבז כסף על עצים, היו באים עם המעט שנטמע, עם המעט נותר, לשרוף אותו בבית המקדש. אבל פה לא חייב. לעומת זאת, כשנטמע רובו או כולו, חייב לבוא לבית המקדש לשרוף אותו לפני הבירה. שואלת הגמרא, מה היא טעמה? למה?
הרי אם במיעוט אפשר לשרוף בבית, אז גם ברוב, מה הבעיה? למה צריך לבוא לבית המקדש? אמר רבי סיבר חנינא, כדי לביישן. אם כולו נטמא או רובו, זה אומר שהבן אדם הזה לא שמע כמו שצריך, הוא לא הקפיד כמו שצריך. אנחנו רוצים לבייש אותו, תראה מה קרה לו, הוא לא הקפיד. אנחנו אומרים לו, תבוא לבית המקדש. כולם יראו בן אדם בא עם כבש שלם לבית המקדש. מה קרה לך? אוי, נטמא לי הקורבן, לא שמרת, הוא יתבייש מזה. פעם הבאה הוא לא יעשה את זה, הוא ייזהר ולא יפשע בקורבן. לכן, כדי לבייש אותו, חייבו את מי שרוב הקורבן נטמא לו או כולו, לבוא לבית המקדש. לעומת זאת, כשנטמא קצת, יכול להיות, כשנשאר נותר, קורה, אכלו, נשאר קצת בשר לבוקר, את זה כל אחד יכול לשרוף בחצר שלו, או רוצה לבוא לבית המקדש, מי שקמצן, שילך לבית המקדש. הסוגיה הבאה, שהגמרא ממשיכה להסביר את המשנה, תהיה בדף הבא בעזרת השם.